ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם לנפש לא יטמע בעמיו, כי אם נשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו, ולבנו ולביתו, ולאחיו, ולאחותו הבתולה, הקרובה אליו, אשר לא הייתה לאיש, לא יטמע, לא יטמע בעל בעמיו, להיחלו, לא יקרחו כוחה בראשם, ופאת זקנם לא יגלחו, ובבשרם לא ישרטו שרטט, קדושים יהיו לאלוהיהם, ולא יחללו שם אלוהיהם. כי את אישי אדוני להם אלוהיהם, הם מקריבים והיו קודש, אישה זונה וחללה לא ייקחו, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו, כי קדוש הוא לאלוהיו, וקידשתו, כי את לחם אלוהיך הוא מקריב. קדוש יהיה לך, כי קדוש אני אדוני מקדישכם, ובת איש כהן, כי תחל לזנות את אביה היא מחללת, באש תשרף, והכהן הגדול מאחיו, אשר יוצק על ראשו שמן המשחה, ומילא את ידו ללבוש את הבגדים, את ראשו לא יפרע, ובגדיו לא יפרום, ועל כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולאמו לא יטמע, ומן המקדש לא יצא, ולא יחלל את מקדש אלוהיו, כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו אני אדוני, והוא אישה בבתוליה ייקח, אלמנה וגרושה וחללה זונה, את אלה לא ייקח, כי אם בתולה מעמיו ייקח אישה, ולא יחלל זעו בעמיו, כי אני אדוני מקדשו.